קהל יקר, כאן אופיר סובול. אני נרגש להזמין אתכם להצטרף אליי לעונה החדשה של יובל, עונת המנויים תשפ"ג. גם בעונה זו נמשיך לגוון, לחדש ולעצב את עולם החזנות כמיטב המסורת והמורשת של יובל. גברים, נשים, מבוגרים וצעירים, חובבי חזנות ואוהבי מוזיקה יהודית איכותית ומשובחת, יובל היא הבית המוזיקלי והתרבותי שלכם. גם השנה בחרתי להגיש לכם שלושה קונצרטים מרהיבים, מלהיבים ומשובחים עם מיטב חזני העולם, מקהלות החזנים יובל וזמרתיה, בליווי תזמורת סימפונט רעננה. את העונה נפתח עם יוצא השם, בהי בחסלב, ה-29 בנובמבר, עם תפילות דוד. דוד קוסביצקי, דוד רויטמן, דוד ורדיגר ודוד בגלי. ארבעה דורות של חזנות אמריקה המפוארת. עם החזנים, צבי וייס, סיימון כהן, יעקב מוצן, ולראשונה, הכוכב החדש מארצות הברית, ניסים סל. בחפזיין אדר, ה-20 במרץ, נמשיך כמיטב המסורת עם קונצרט הגאלה. והפעם, שני החזנים המובילים מניו יורק, יצחק מאיר הלפגוט ונתנאל הרשטיק, במפגש פסגה חלומי, בו נבצע יצירות חזנות מפוארות, דואטים, הפתעות ועוד. את העונה נסיים בי"א בסיוון, ה-31 במאי, בקונצרט לציון 90 שנה לפטירתו של גדול החזנים, החזן יוסלה רוזנבלט, יוסלה ויוסי. יוסלה רוזנבלט ויוסי גרין, היצירות המפוארות של המוזיקה היהודית מאז ועד היום. נשמח לארח את יוסי גרין, שיצטרף אל משתתפי הערב, שי אברמסון, ישראל נחמן, אברי מירות וחיים שטרן. הקונצרטים יתקיימו בעזרת השם בהיכל התרבות תל אביב בשעה 8. למנויים, פרטים והזמנות, 03-570-7479, ולנוחיותכם גם בהודעות וואטסאפ 058-570-7479. כל הפרטים באתר החדש של יובל. עונת המנויים תשפ"ג מוסיפים צבע לנשמה. מחכה ומתרגש לפגוש את כולכם שוב בריאים ושלמים. אז ניפגש בהיכל. כי יובל, חזנות עם כל הנשמה.